היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז היום אני הולכת לבדוק לכם ככה עוד קצת מהסיילים. זה כבר ממש הסוף של הסיילים, אז צריך לחפש באמת טוב טוב, אבל בדרך כלל זה המציאות הכי שוות במחירים הכי טובים. אז אני ככה אנסה גם לעלות את הסרטון הזה כמה שיותר מהר מהרגע שאני מצלמת אותו, כדי שתוכלו להספיק ללכת ולרכוש גם. אני יודעת שזרה כבר כאילו ממש בסוף של הסיילים, כבר אפילו באפליקציה לדעתי אין את הקולקציה של הסייל, ממש יש רק קולקציה חדשה. אז אני מקווה שתספיקו הולכת לקנות. לפני שאני הולכת אני רוצה להראות לכם שתי חבילות שקיבלתי. אחת זה מהאתר הפולני, אתן יודעות כבר שאני ממש אוהבת להזמין משם, אז ככה אני אראה לכם את הדברים שהזמנתי ועוד חבילה שקיבלתי, אז אני אראה לכם ואנחנו נלך ביחד אחרי זה לחנויות. בואו נתחיל. זה כל המוצרים. אז בעצם יש פה מסיר איפור של גרניאר, שזה המסיר איפור האהוב עליי, הוא עולה בערך בין 13-14 שקלים, והמשלוח עלה לי 42 שקל, זה תלוי במשקל, אז 42 שקל כאילו זה כבר מכסה לי את זה, כי בארץ אחד עולה בערך 30. אז יש פה פודרה של לוריאל, התרומה, שאני אוהבת את הפודרה הזאת, שלי נגמרה, אז הזמנתי אחת חדשה. יש פה את המדבקות זהב האלה ששמים מתחת לעיניים, שגם אהבתי, כבר אמרתי לכם את זה בסרטון של בואו להתארגן איתי להשקה. שני עפרונות שפתיים של גולדן רוז בצבעים ניודים, אחד קצת יותר כהה, אחד קצת יותר בהיר. אני אוהבת את העפרונות שפתיים שלהם, כבר יש לי. אז זה ספוגית של סיגמה שאני ממש ממש רוצה לנסות, מקווה שהיא טובה. ספוגית, עיפרון עיפרון לגבות של קטריס שעלה 7 שקלים בערך, זה לא מתפקס, רגע. מייקאפ של קטריס שאני מאוד אוהבת אותו ובאמת שלי עומד להיגמר, אז לקחתי עוד אחד שכבר יהיה לי, הוא עלה 20 שקלים. יש פה אייליינר של חברת אבלין, שכבר ניסיתי האמת, וזה עלה נראה לי גם 7 שקלים משהו כזה, אז ממש שווה. קניתי מברשת לסומק, שהאמת שאני לא סגורה עליה, היא נראית קצת קטנה, אבל אני אנסה אותה. אבל תראו את הצבע ההיסטרי שלה, אימאלה, הגולד רוז הזה, וואו. יש פה גם סומק שעוד לא פתחתי האמת, אז אני תכף אפתח ואראה לכן. ופילינג לפנים של גרניאר. בנוסף קיבלתי חבילה עם הסרום הזה של חברת SR, ושמעתי על החברה הזו הרבה המלצות. בעצם זה חברה של קוסמטיקאיות, אז אני מחכה כבר לנסות אותו ולהגיד לכן ככה מה חשבתי עליו. Look, what else is going on?
קובי לקופת דברים, תודה. אהובות שלי, אז נראה לי שזה הולך להיות ולוג של חבילות ועדכונים, אבל לא נורא, אנחנו אוהבות חבילות ועדכונים. אז קיבלתי הבוקר כמה חבילות שככה בא לי להראות לכן ולשתף אתכן מה קיבלתי, מה הגיע. אז בואו פשוט נתחיל, פחות דיבורים, יותר מעשים, בואו תראו. אז החבילה הראשונה זה של חברת OPI שהשיקו בעצם 12 גוונים חדשים בקולקציה חדשה שקוראים לה מקסיקו קולקשן. הצבע הראשון שכאילו אני ממש אהבתי, צבע היסטרי, רגע, אופה, פוקוס, זה צבע גוון שקוראים לו Coraling Your Spirit Animal. איזה צבע יפה, וואו, אני מאוד אוהבת את הצבעים האלה, במיוחד בקיץ שהם טיפה עם גוון ורדרד, קטמטם, ניודי, אבל עדיין כזה בהיר ושמח. והצבע השני זה צבע אדום קלאסי שקוראים לו Viva OPI, וזה בעצם הצבע הזה שאין מה להגיד על אדום קלאסי, צריך את זה אצל כל בחורה. אני בידיים עושה לק ג'ל, אבל אני בהחלט אנסה להשתמש בהם ברגליים ונראה. טוב, נראה לי ככה יהיה לי יותר נוח להראות לכן. אז החבילה הבאה היא מביוטי קר, כמו שאמרתי. הם שלחו לי את הפלטות האלה, הצלליות המינרליות החדשות שלהן. אם אתם זוכרות, אני המלצתי על הפלטה האחרת שקניתי בגוונים אחרים בסרטון מומלצים ומאכזבים. או שאין אור בכלל, או שיש יותר מיני אור. אז באמת אני המלצתי על פלטה כזו בסרטון מומלצים ומאכזבים. זה היה לפני שהם שלחו לי אותה, אז ככה עכשיו אני עוד יותר שמחה שהם שלחו לי את הצבעים האחרים, כי אני ממש אהבתי את הפלטה. אז עכשיו יש לי בעוד צבעים, בעצם זה פלטה שנקראת בגווני ניוד, זה פיץ', כי כמו שאתם רואים זה... רגע, אני אפתח, אני אראה לכם. זה גוונים פיץ'ים כאלה, אפרסקיים, ממש יפה האמת, אני מתה לנסות. גוון פינק ליידי, שהוא קצת נשבר בדרך אליי, אבל לא נורא, גם יש פה גוונים מעניינים, זה מאוד מעניין אותי לנסות. מזה אני קצת פוחדת, אני לא אשקר, אני לא מאפרת מנוסה לעבוד עם כאלה צלליות. וניוד כמובן שזה קלאסי והכי מושלם שיש. שני פריטים הבאים שהם שלחו לי זה פריימרים שבעצם אמורים לתקן גוון אור. אחד מהם אני רואה שכתוב לטשטוש והסתרה של כתמים אדומים באור, אז זה הירוק, והכתום הוא לטשטוש והסתרה של כתמים כהים או חומים ולבעלי אור שזוף או כהה. אז זה שני הפריימרים, וזה מגיע בעצם עם גלגל קונסילרים כזה ש... אני אנסה, אני אף פעם לא השתמשתי האמת בקונסילר כזה ופריימרים כאלה, אז מעניין אותי לנסות, אבל אני קצת פוחדת מזה, אני לא אשקר. והדבר הבא זה שני מייקאפים חדשים שהם הוציאו. הראשון זה מייקאפ סרום, הוא עם חומצה הילרונית, הוא מייקאפ שהוא קליל יותר, יותר נותן מראה טבעי. וזה מייקאפ דאבל קאבר שהוא יותר נותן כיסוי מלא, וזה המייקאפ שאני איתו עכשיו, אני ממש רציתי לנסות אותו, אז צילמתי לכם סרטון שאני מנסה אותו ואני הולכת להיות איתו במהלך היום. אז כרגע עדיין אין לי דעה, אבל אני מאמינה שהסרטון הזה יעלה אחרי הסרטון של דעתי על המייקאפ, אז לכו לראות אם זה מעניין אתכם. אני גם דיברתי שם על עוד דברים, רגע, דיברתי שם על עוד דברים מעניינים, על דברים שמעצבנים אותי באינסטגרם וברשתות החברתיות, אז לכו לראות ותגידו אם אתם מסכימות איתי. החבילה השנייה מביוטי קר זה בעצם ערכה כזו ללק ג'ל בידיים. אני לא עושה לק ג'ל לעצמי, פעם עשיתי, אבל לא היה לי נוח עם יד שמאל, ויצא שהרסתי לעצמי פה את המבנה של הציפורן, אז אני עושה לעצמי לק ג'ל רק ברגליים בקיץ. למרות שאחותי נגיד עושה לעצמה בידיים, אז יש כאלה שעושות וזה יוצא להם טוב. הם הביאו לי כזה כמה דברים נלווים, סט מכחולי איתור לציפורניים, האמת זה פחות אני משתמשת, אבל פצירה וכזה פאף, אז זה מעולה.
הם שלחו לי בסיס וטופ, שזה מצוין. יש לי גם את המכונה שלהם, האמת, שקניתי לבד, לא שלחו לי. והם השיקו בעצם 8 צבעים חורפיים שהם בגוונים נוצצים ומתים, ואתן יודעות כמה אני אוהבת נצנצים, אז אני שמחה שהם שלחו לי גוון נוצץ. הם שלחו לי גוון שחור מנצנץ שכבר גם עשיתי בידיים, וזה מושלם מושלם מושלם. רגע, אופ, פוקוס. אז אני אנסה להראות לכן את הגוון. רגע, אני אנסה להוציא את זה ככה שתראו את הנצנצים. זהו, עכשיו רואים. אז רואים פה את הנצנצים באמת. אז האמת שאני מתה לנסות ולראות אם זה יצא באמת כמו שעשיתי אצל הבחורה שאני עושה אצלה לג'ל בידיים. אז אני אנסה את זה ברגליים, אבל לא עכשיו. אני נותנת להם עכשיו לנוח בחורף, ועוד חודש ככה אני כבר יעשה. אז אני בגדול ממליצה ללהקים שלהם, כי אני כבר מכירה, אז אני יודעת להגיד לכם שהם מחזיקים, הם מצוינים, המנורה שלהם גם סבבה לגמרי, אז כאילו חופשי אפשר לקנות ולנסות. ואם יש גוונים חדשים, אז בכלל מעניין לראות איזה גוונים יש. והדבר האחרון שקיבלתי לכבוד יום האהבה, שלמרות שיש עוד קצת יותר משבועיים, זה סרום, סרום של חברת SR Cosmetics. אני אראה לכם. זה סרום, אתם רואות, עם נגיעות זהב. זהו, אני הנגיעות זהב האלה, זה כבר קנה אותי. מבחינתי ברגע שיש את הנגיעות זהב האלה, זה הכל. אז פוקוס, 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 מה קורה? יופי. אז אני אגיד לכם מה הסרום הזה בעצם אמור לעשות. הוא תומך באיזון על החוט בעור, שזה מצוין לי בתקופה הזו של השנה. תוך הפחתת תחושת היובש וצמצום הקמטים. קולקציית הזהב, אז באמת כאילו מעניין אותי ממש לנסות את זה. אני כבר ניסיתי סרום שלהם, אני משתמשת בסרום שלהם כבר בערך שבוע, בוא נגיד ככה. וגם האמת שאני די מרוצה, אני כאילו עוד לא רוצה להגיד לכם סופית כזה את התוצאות, אבל אני מרגישה מאוד, כאילו ברגע ששמים את הסרום ישר אני מרגישה מיצוק כזה של האור, והוא גם עם חומצה הילרונית, אז אני ככה עוד מנסה, ואני כמובן אעדכן אתכם. ועכשיו כמובן שאני גם אנסה את הסרום הזה, אני ממש רוצה לעשות את זה בגלל הזהב, אז נראה לי אני אתחיל להשתמש בו ואני אגיד לכם ככה אם אהבתי. זהו, זה נהיה בסוף ולוג חבילות וחפירות. אז אני גם אספר לכם שאתמול סיימתי סמסטר ראשון, הזמן טס בטירוף, וכאילו יום ראשון, היום יום חמישי, יום ראשון יש לי מבחן ראשון. כאילו אתמול גם היה לי מבחן, אבל זה היה מבחן שהוא כזה יותר קליל, אז אני פחות מחשיבה את זה. זה היה במשיב הרוח, אם מישהו מכיר, אז כאילו זה מקצועות שהם יותר קלילים. אבל מיום ראשון מתחילים המבחנים האמיתיים. רגע, וזה קצת מלחיץ אותי, אני מודה, כי אני לא אשקר שאני לא אחת שעכשיו יותר מדי קוראת מאמרים ודברים, כאילו אני ככה מסתמכת על קצת סיכומים וזה, אני יודעת שזה לא הכי טוב, אבל לא נורא. למה הייתי עם אסוף כל הסרטון? זו השאלה, כאילו באמת. זהו, אז סיימתי סמסטר ראשון, אז באמת כל מי שסיימה גם סמסטר ראשון ביחד איתי, אני מאחלת לכם מלא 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 בהצלחה בלימודים, כאילו במבחנים. מקווה שנעבור הכל במועד א', זה באמת השאיפה, כי אני ממש אתבאס אם יהיה לי מועדי בית. אני גם רוצה לעבוד, יכול להיות שאני אבוא לעבוד אצל גיסי בבית קפה, אז ככה מי שמבאר שבע שיבוא לבקר אותי, זה עוד לא בטוח, אבל נראה. זהו בגדול מבחינת עדכונים, אז אני מתחילה באמת ללמוד, כמו שאמרתי, למבחנים. זהו, אם אתם מכירים משהו מהמוצרים שהראיתי לכם, אז אני ממש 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 אשמח שתגידו לי כאילו גם דעה והכל. אני כבר, כמו שאמרתי, ניסיתי את המייקאפ, אני אעדכן אתכם בדעה שלי עליו. וזהו, שאר המוצרים עוד לא ניסיתי, אז כמובן אני אעדכן אתכם אחרי שאני אנסה. וזהו, אני חושבת שאני אסיים את הסרטון הזה כאן, שהוולוג לא יצא חופר מדי. זה באמת יהיה ולוג חבילות ועדכונים, כמו שאמרתי. אז אני מאחלת לכם המשך שבוע מדהים,
אל תשכחו להירשם לערוץ אם אתן עדיין לא רשומות. אני מתכננת הגרלה בקרוב ואני ממש רוצה להגיע ל-3,000 מנויים. גם דברים שאתן רואות פה בחבילות יהיו בהגרלה, דברים סופר שווים, באמת אני הולכת להשקיע בזה מאוד, אז אני מאוד אשמח שתירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון אם אתן עדיין ככה במקרה לא הפעלתם אותו, שתדעו כל פעם שעולה סרטון חדש. וזהו, אל תשכחו להשאיר לייק לסרטון כדי לעזור לי ככה לקדם אותו קצת ביוטיוב. זהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי.